קשר של קודש לקרב את הרחוקים לא לכבוד ולא לכסף אנחנו כאן לחשרים רק להזכיר מאיפה באנו בסוף לאן הולכים מבקש אני ממך אב רחמן שבמרומים תן את המילים שיצרבו לאנשים שיפתחו להם את הלב שיעזבו את הבלבולים שיזכו גם הם כמוני את השקר לעזוב להתקרב אליך אבא ולקבל את כל הטוב לעזוב את השטויות היציאות את הבריחות אנא רחם עלינו אבא שלח משיח תן טעות תן לי את הכוח כך תמיד אותך לחיות ולקרב אותם אליך ויב שנחת לעשות אני אוהב אותך השם אתה אחד אתה יחיד אתה גדול אתה עצום אתה המלך לתמיד אתה שליט אתה הכל אין כמוך בעולם אתה העושר השמחה אתה המלך המושלם ממעמה כיזו עגלת חשמה כולנו אבא רחמן עם ישראל נחיל האב יחיל יחדיו כעם איתן אנא רחם עלינו אבא זכה אותנו להתערב בדורתך במצוותיך לקדושתך להתקרב הילדים שלך בצער בגלות בהסתפרות בבלבולים בשיגונות בתאבות בבעיות תן לנו את הכוח להימלט להתאבק להתקרב אליך אבא את היצר לאבד אבא קרב אותי אליך ותן לי את האות להפיל בין חושך לאות ותן לי להתקרב אל תורתך ולעבוד אותך תמיד מתוך הלב אבא קרב אותי אליך ותן לי את האות להפיל בין קודש לחול ותן לי לקרב אלוקים היא המכוונת מנווטת על כולנו היא שולדת רק קודש היא פולדת היא מחלקת פוסקת היא גם לפעמים שופכת היא מעלה היא מורידה את חיינו בשקט היא הפועלת בשקט מקשרת סוגרת מפעילה את החוטים ומבינה בעניינים מי שפותחת סוגרת על כולנו היא שולדת גם כשלא כל כך נראה הוא האחד והיחיד אנחנו כמו חיים בסרט כאילו היא כלל לא קיימת משקרים כך את עצמנו מאפתים את החיים אתה להבין שזה אנחנו שהחיים כאן בידינו שלא נפסיד כך את עצמנו ונוכל שמר אורים כי השם הכל יודע, הוא פוצע פוקע אם למישהו מזיקים את התפילות הוא שומע כי הוא אוהב פה את כולנו ותמיד שומר עלינו מחזק אך את כולנו בזמנים הכי קשים בגן העדת אין חלקי ולא עם כל האנשים שחשבו רק על הרגע ולא על הצו האלוקי אנא אב רחמן את נשמתנו כבר תציל שלא ניטה, שלא נטה, שלא נפסיד את התכלית אתה שולט, אתה יכול, אבא שנה כבר את הכל תיתן לכולם להבין שהשקר הוא כמו חול שיש לנו את המעשים שיאהבו את האלוקים אמר קהלת בן דוד הכל רק הבל אבל קרב אותי